שלח. תגובה. כל שנייה אפשר לשבת איתכם, אפשר לבוא איתכם. שלח. תגובה. אולי נגיד לו שיפסיק להידבק. שלח. תגובה. אני חושב שהוא רוצה שנהיה חברים שלו. שלח. תגובה. יש לי מספיק חברים, תודה. שלח. תגובה. למה אין בפייסבוק? כמו בן אדם נורמלי. שלח. וככה זה, כל יום, כל השבוע, כל השנה, לחשוב שמחר